אדם שלומד תורה, תורה הפנים שלו מיד מתעדנות, אתם יכולים לראות בעלי תשובה. תראה תמונות שלו מהעבר, אתה תקרא עליו את הפסוק, ונגע לא יקרב באוהליך. השם יצידנו, נראה כמו מלאך חבלה. תראה אותו מתחזק, משתנה, בואי נע, איזה, לא יודע, משהו בפנים שלו השתנה, כאילו עשו לו החלפת גיר, החלפת מנוע, לא יודע, מחליפו לו שם, אבל זה לא אותו אחד, זה משהו אחר לגמרי. כשאדם לומד תורה, כשאדם מקיים מצוות, כשאדם משתעבד לקדוש ברוך הוא, השיעבוד הזה שאדם משעבד את היצר הרע שלו ואת התכונות הרעות שלו לתוך מערכת של ערכים תקינים, זה משפץ את האדם, רבותיי, משייף אותו ומוציא אותו כיעלו מלוטש. ופתאום אתה רואה בן אדם, בנה, זה לא יכול להיות שזהו. והרמב״ם אומר באמת בלכות תשובה, שאחד הדברים שמשנים גזר דינו של אדם, זה שינוי מעשה, צעקה, שזה התפילה, שינוי השם. מה זה שינוי השם? בעל תשובה שינוי השם. מה זה שינוי השם? אומר הרמב״ם שינוי השם כלומר, תשמעו טוב, כלומר, שינוי השם, אני לא אותו אחד שהכרת פעם. זאת אומרת, רבותיי, אם אתה ניגש היום לאחד שקוראים לו משה, אבי, דודו, לא יודע איך, ואתה אומר לו, הרב דוד, היום הוא הרב דוד, הרב דוד, אתה יודע מה, אני זוכר, פעם אתה עם האופנועים בשבת, עם החבר'ה, עם הבירות, עם החרקות, בשכונה בשבת, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא, זה לא אני. אתה לא קרא מוח, פעזר אתה משמע כבר כזכת, מה זה לא אתה? אנו גרדנו בשכונה, נשמה, זה לא אני. מה לא אתה? אתה משוגע? מה קרה? רבותיי, זה לא אני. גר שנתגייר כקטן שנולד דמה. אתם יודעים מה הפירוש? גר שנתגייר זה מישהו כמו מישהו חדש נולד. הוא היה לפני זה מחמוד, והיום קוראים לו אברהם. בדרך כלל גרים קוראים להם אברהם. זה אברהם. מי זה מחמוד? לא יודע. מחמוד בית. אני אברהים, אני לא. אני מחמוד, אני אברהים. אבל אתה מחמוד. איזה מחמוד. לא היה ולא נברא. כקטן שנולד דמה, נכנס למים, עלה מהטבילה, זה מישהו אחר. זה לא אותו בן אדם. זה מישהו אחר.